כאן שלו וגם נווה. אנחנו בפרק חדש של מיינקראפט, ועכשיו אנחנו מצלמים את טירה של הסבר. והסבר בדיוק בסרט. כן, מי שרוצה להצטרף. שלב. שלחתי רגע הודעה שכל מי שרוצה זה, להצלם סרטון טבעי עם נווה אז שיבוא להתחלה שלב בואנה. אז כן, רצינו להגיד לכם שנווה אתה יכול להמניח עד הסוף. נווה תמניח עד הסוף. אוקיי, שלב בוא. שלמות. שלב בוא. טוב, השרת של הסבר דווקא קצת להגיד. אוי מייגד. שלב בוא. אני באה ואחר לי להתחרב. אוקיי, שלב, אני אמות. אני אחזור לך ואני אמות. אני בינתיים הולך אחרי הדגלים. אני לא. אני מחפש סתם. מצאתי מקום חדש איפה לא נכנסנו אליו. אוי פאק. טוב. מי שמכיר את השרת הזה, זה שרת מאוד טוב. נווה ואני ממליצים עליו. הם טוב, הסבר, מי שמכיר אותו, הוא בעצם מצלם טוב. ונווה, הצלחתי לעבור את הכל. אוי, אני במבוא. טוב. אז תשמעו. הסבר הרגע נכנס לשרת. נווה ואני כבר מאוד רוצים להכיר אותו. ומה זה? מה זה? שדרגות המבוא חייב? כן. טוב, אני יחסית מזמן לא הלכתי לשרת הזה. אז כן. אני לא כל כך מכיר את השרת. אז נווה יודע את הכל בעל פה. לא הכל. כן, כי הרבה כבר השתנה. כן. אז כן, אני בינתיים צריך למצוא עכשיו את הדרך לצאת מכאן. יש גם עניין מאוד חשוב שבא לי לדבר איתכם. נכון, אתם רואים שבכל סרטון יש לי קצת לייקים. מי שראה את כל הסרטונים שלי, אני יודע למה זה. בגלל שאין לי אפקטים וכל זה, אין לי התחלה. ונווה, אתה מניח עד הסוף. הרגו תזכיר אותו. עכשיו חכה לשם, אני בא. עברתי את מבוא חיה. עכשיו אני כאן. עכשיו חכה לי. אל תזוז. תחכה לי, אני מכיר את הדרך בעל פה, אז אני יכול לבוא לך במהירות. אני כזה כאן נווה. אני כאן. למרות שיש לי לאגים, אני יודע את הדרך בעל פה. רגע, כאן יש פתח. ואני בפתח שכאן. וואו, חשבתי לשנייה שאיזה מפלגת באה. אני יודע. למה לא אמרת לי שזה ישתנה לקלי קלות? אפילו לא הייתי צריך את זה. וואו, זה הסתמה בטירוף המבוך הגדול. זה? כן. זה כאן, נווה. הנה, מצאתי סוף סוף. זה כאן, למה אתה אומר? יש כאן איזה מיליון גלים. מגלים? אני יודע, פשוט אתה צריך לעקוב אחרי הדגל של המס. הנה, מצאתי את הדגלים הנכונים. טוב, השרת של הסבר רק ל-1.11 וזה הדבר היחיד שהוא אליו. 1.11 לא 1.11.1 או 1.2, פשוט 1.11. אוקיי, עכשיו אני גומר מבוך היער. אני גם אעשה פרק על כל הדברים החדשים ב-1.11. כן, שזה למות, יש גם למות, זה לא היה איזה בסוג גרשה עד עכשיו. אבל אני לא יודע איזה אוכל מביא אותו, זה מביא אותו רק אור.
מביאות רק אור, לא? לא יודעים. ואני מחכה לך כאן שעות, ועוד מעט נסגר כל השערים. ומי שלא יודע, עכשיו אני עם תחפושת, אבל עדיין לא חקורים, שזה קצת מביך אם מישהו יראה. בוא. תחקור אחריי. מכאן, לכאן, לכאן, לכאן. נפלתי למים, לא נורא. אפשר פשוט ככה נביא, כפי שאתה עושה, נכון? בוא. מרי יודע מה המבוא. תן לי שנייה לעלות. לא, זה לא פה. זוז. אין לך צעיף. יש לך. יש לי. רגע, אם אני מסתכל עליי... שיק. נווה די. רגע, חכה שנייה. חכה! יאללה בוא, מחלד. נפלתי את זה. לך. זה קל. די, נווה, פשוט אתה תשחה. הנה, אני על המים. עלייה, עליתי, אני עולה. בוא. יאללה, מה הכל יכול. ומסתכל את הקפיצה העורפית. אללה, כבק. הלא כיפה. ונווה, ממש עברנו. עברנו. בוא אחריי. מבוך היער יותר שהיה פעם עבר לכאן. לא, זה אותו הדבר. זה אותו הדבר שלם. למה אנחנו כאן? המבוך הזה הוא לא נגע בו. חשבת שהוא שלד? כן. מה, עברנו? איפה אתה? וואו! סיף. הרס. סיף. שיפט. כאן זוז. שיפט. כאן צריך לרוץ. אני אתן לו רגע, נראה לי שהוא יעשה. חכה, נווה. לא. אני מכיר את זה בארץ. שנייה. לא משנה. בוא נווה. אל תיפול לי. מי אני? כן. אני ראשון. לאט. אני ראשון. טוב. סלם, לא תמיד הדרך הקשה היא הדרך היי, למה היה יכול לצרוף תפתח? שנסתכל, זה לא הדרך הנכונה. זה לא הדרך הנכונה, זה הדרך הנכונה. לא תמיד הדרך הקשה אתה אומר, אבל לא תמיד הדרך הקלה אומרים. לא תמיד הדרך הקשה הנכונה, והדרך הקלה הנכונה. סלם, וכאן זה קצת מסובך. כאן זה קשה, זה אחד. כל פעם צריך לקפוץ? כן. אוי, שונא את החלק. יואו! לא! אתה חייב לבזבז 40 נקודות. איך? אם אתה רוצה לבוא אליי ולעשות הכל מההתחלה. לא, די. אוקיי, אני אעשה לך, תבזבז 40 נקודות. לא, 20 נקודות, 20. תשאר לי 27 נקודות. כן, נסתכל. הולכים לפה, עושים פליק, פלק, פלוק. עכשיו תן לי, אני אמור לך הכל. תלחץ על סעיף. די, פשוט תגיד לי איפה. פשוט תגיד לי לאט. תעבור את הכל. סימה. וכאן אני זוכר שעוד ישר, אחר כך לשם. רגע, נווה. לא, וואלה. לא, זה לא. נכון? זה לא המקום שאנחנו אמורים להגיע אליו.
נכון נווה? נכון. נווה, אז לאן? תן. לא, תגיד לי פשוט. לא, לכאן, לא. לכאן. כן. להמשיך לכאן. לא. ישר. פה. כן. תן לי, אתה יכול לקפוץ מכאן לשם, אבל לא עשית. אני לא רוצה את זה. לא, תעשה לנו ספנסר בתחתונים. יאללה. קפוץ. קפוץ. לשם. לפנות. לשם. תסתכל על הידיים שלי. לשם. לא! לשם. אוקיי, אני אסיים את הליבה. תן לי בחלק הזה, תן לי את הפרקורת. לשם. מכאן אני צריך לרוץ. די, שלב, תן לי. ייי. תן לי, האם אתה מפריע? אתה מת. יופי. ייי. עברתי. תעקוב אחריי. מכאן. היה אמור להיות כאן לבה, אבל הוא עצר אותה. רגע, נראה לי פה. כן. שזה הכי כיף. זה החלק הכי קל בעולם. וואו! לא מאמין עליך. די, אני מבזבז עוד נקודות. אני מחכה לך בפרוזן. ניסע ביחד. למה זה חייב להיות רק עליי? תן, אני אעשה לך הכל, אני אעשה לך הכל. תן, אני אעשה לך הכל. אני לא מאמין אבל. אתה הקלטתי! יש לי קוביות! אבל שאני רק בן 8. יש לי קוביות! טוב, האמת היא אין לי קוביות, נראה מי התחפושת. לא פעיל. זוז. הבנתי למה מה? אתה נופל כל זמן. למה? יש לך קפיצה פעילה, זה קופץ לך לבד. נכון זה מעצבן שזה קופץ לך לבד? כן. מה עכשיו סידרתי זה לך. לחוץ לי כן. לבד? עכשיו זה לא. אם אתה רוצה זה. אנחנו צריכים להוציא שתי אנשים עכשיו. נווה. הוציאו אותי. אי אפשר להיכנס. עוד פעם. מה? לא עובד. מה? אותי הוא סגר! בגלל... אותי הוא סגר. הבנתי למה, כי בטעות אמרתי פאק, נכון? זה היום מזמן. מאתמול וזה היה. למה? אני עוד אשלם על זה. הוא עוד ישלם על זה. אני אעשה פרק במתיחה הגדולה עליו. כן, אתם לא מבינים כמה עכשיו אני מתרגז. כל פעם מציעים רק אותי ואת נווה. אז תודה שצפיתם, אל תשכחו לתת לייק לסרטון שלי, אבל תיתנו בוז לסרטון שלו. טוב, אל תיתנו לו בוז לסרטון שלו, כי זה דווקא מאוד טוב. אבל הוא עצבן אותי עכשיו, ויאללה, ביי. אם אתה רואה את זה, אז אף סליחה.